בלילה. פלה? סמוך עליו. קבענו בפלאפל של דוד. מרביץ מנה ו... שט, אמריקה. פלאפל של דוד. כדורים חמים, אש, בלאפה עם תחיל. וסלט טרי חתוך דק, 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 דק. תגענו. וואלה. סמוך על האף. את הפלאפל של דוד מריחים גם מלמטה. אני לא מבין. וואי, נראה לי כבר הגענו לאמריקה. חדש במקדונלדס, מקפלאפל. פלאפל בלאפה עם טחינה וסלט חתוך דק דק. סמוך על האף, אלק. מקדונלדס, לא מה שחשבתם.